moon when the stars showed up for us. And I know in your arms I found my place. 5 חדרים למכירה בבני בנימין, נתניה. אז מה מצאנו לכם פה? פנינה מבריקה, וילה באוויר, הבית החדש שלכם. המקום המושלם עבור המשפחה שלכם, שקט, אינטימי, אל מול המקטע הכי יפה של הטיילת. Never let you go again. I wanna feel warm.